מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, מעגלים בזרע ישר. שאלה מספר 60. נתון לנו מעגל, ונתון לנו שבנגד R3 זורם זרם של 8 אמפר. מבקשים לחשב את מתח המקור U. נפתור את התרגיל. הזרם I3 שווה גם לזרם הכללי I-total. לכן אם אנחנו נחשב קודם את R-total, ואז נוכל לחשב בעזרת הזרם את המתח המקור U. R-total שווה ל-R1 ו-R2 שנמצאים במקביל, בטור ל-R3. נציב את המספרים. R3 הוא 2 אום, ונמצא בטור ל-12 אום במקביל ל-6 אום. נעשה את החישוב, 2 אום ועוד 12 במקביל ל-6 זה 4, יחד נותן לנו R total 6 אום. עכשיו נוכל למצוא את מתח המקור על פי חוק אום, כלומר זרם כללי נתון לנו 8 אמפר, ו-R total חישבנו 6 אום, וביחד זה ייתן מתח מקור של 48 וולט.